בוקר טוב, מסכת נדרים, דף כף. מתוך עיסוק בשאלה של פתיחה בחרטה או פתיחה בשאלה, שעל זה עוד נדבר, מביאה הגמרא ברייתא. לעולם אל תהיה רגיל בנדרים שסופך למעול בשבועות, ואל תהיה רגיל עם עם הארץ שסופך להכיל טבלים, ואל תרבה שיחה עם האישה שסופך לבוא לידי ניאוף. הגמרא עוסקת כאן בכמה וכמה סוגיות שעניינם בזוגיות, ונדמה לי שאי אפשר לדלג על זה, מכיוון שאחד מהיסודות הכי גדולים אולי בהתבוננות על סוגיות שבין איש לאשתו הם מופיעים בגמרא כאן, ככה בדרך אגב, אבל הם מופיעים כאן. הגמרא אומרת, אלו הן בני 9 מידות. כלומר, ילדים שנולדים מזיווגים שנעשו כאלה, יש בהם איזה פגם. בני אימה, בני אנוסה. כלומר, כשאישה פחדה מבעלה, ולכן היא קיימה איתו יחסים. בני אנוסה, שזה יותר חמור. מדברים על אדם שאנס את אשתו. אני רוצה כאן להגיד משהו שאנחנו לא יודעים כמה תורתנו המדהימה והנפלאה, כמה היא מגינה על זכויות הנשים אלפי שנים לפני שבעולם המערבי חלמו על זה שלנשים תהיינה זכויות מול בעליהם. לא מדבר על זכות מול גבר שהוא לא הבעל. במשפט העברי אסור לבעל לאנוס את אשתו. המשפט של הגויים באנגליה עד לפני 50-60 שנה, בעל יכול היה לנוס את אשתו לקיים יחסי אישות, נתפסה כרכושו לעניין הזה. אצלנו תורתנו הקדושה אוסרת את זה כבר לפני אלפי שנים. אבל לא רק זה, בני נידוי, בני תמורה, בני מריבה, גם עם בני גרושת הלב, כלומר גם אם האדם עכשיו הוא מתבונן, הוא חושב על אישה אחרת, אולי הוא במריבה עם אשתו. בכל המקרים האלה, בני אדם אסורים לקיים יחסי אישות מתוך מצב כזה. די שהייתה ביניהם מריבה. אי אפשר לקיים יחסי אישות אלא מתוך פיוס, שזה הדרכה והכוונה מדהימה. חלילה, אם עושים את זה, זה מקרין ומשליך גם על הילדים של אותו אדם. זו נקודה אחת שעולה מתוך הסוגיה. נקודה שנייה שעולה מתוך הסוגיה היא האופנים השונים שבהם ניתן לקיים מערכת יחסי אישות. הגמרא הביאה את עמדתו של רבי יוחנן בן דאבי, שאמרה שיש כל מיני ילדים שהם פגומים בגלל דרכים שונות שבני אדם מקיימים בהם יחסי אישות. בין היתר, מנשקים באותו מקום וכדומה. והגמרא אומרת, לא. אמרו חכמים, אין הלכה כרבי יוחנן בן דוואי, אלא כל מה שאדם רוצה לעשות באשתו עושה, הם מושלים את המשל שמשלו. כמובן שהדבר הזה צריך להיות בהסכמתה, כי אם זה לא בהסכמתה, זה אונס. לדבר הזה יש הרבה מאוד משמעויות. הרב קוק, באורות הקודש, אפילו רומז לגמרא הזאת, ואומרו שעודה הגמרא הזאת לא נועדה להתייחס לאנשים רגילים. גם אנשים רגילים, סביר להניח שגם מערכת היחסים שלהם היא רגילה ונעשית במקומות שבהם רגילים לקיים יחסים. אבל כוונת רבי יוחנן בן דוואי, כוונת רבנן, היא לומר שיש כל מיני מקרים לא רגילים. יכולים להיות מצבים שבהם מכל מיני סיבות האישה לא רוצה עכשיו לקיים יחסים אליהם וממילא יש דרכים נוספות. יכול להיות, וכך מבין זאת הרב קוק, שיש אנשים עם נטיות מיניות מסוימות שהדרכים שהגמרא מציעה יכולות לשמש להם ככלי עזר להתמודדות עם הנטיות שלהם. עולה מתוך דברי הגמרא שיחסי האישות הם מצד אחד דבר כל כך כל כך קדוש, שחלילה שהוא לא יעשה מתוך יישוב הדעת, גם בני השיקור, אסור לקיים יחסי אישות מתוך שיקרות, כי אז אתה לא נותן לב ודעת לאשתך, אומר רש"י או הר"ן. הרעיון כאן
מצד אחד קדושת היחסים האלה, הצורך בהסכמת האישה, הצורך בריכוז שלך, בידיעה שאתה עושה את מה שאתה עושה, גם בשביל האישה, למענה, למען הביטוי המלא והעליון של אהבתה. מצד השני, מתן מגוון ומרחב האפשרויות לקיים את מערכת היחסים באופן כזה שתוכל לענות על צרכים שונים שיש גם לגבר. שלום שלום ובוקר טוב.